Okay, so last time we talked about the VC dimension, and we said that the VC dimension is for a given a given hypothesis set is this the supermum on the number of points the hypothesis set can shatter. Okay, so that was the VC dimension, and I want us to notice something very important about the intuition here. Okay, now assume we have some points that can be shattered by the hypothesis. So these points here, we know that they can be shattered by the hypothesis. So we have a hypothesis set, of different functions, and this set of points we assume that it can be shattered. So any possible labeling, minus plus here on the points, there's a function in the hypothesis set that will do exactly that. Okay, will match the pluses and the minuses on the shattered set exactly. Now let's assume that we get these points as an example for that we can use in the learning process. Okay, so we see that at this point the label is plus, at this point the label is minus, and at this point the label is minus, and this is our training set. Okay, so our training set is like a subset of a shattered set. Okay, what can we say about the label here? It's a question. What can we say about the label here? Remember, this set of 6 points is a shattered set. Minus, maybe? What? To be having the minus sign. Why? Negative. Why? Because for the training set, if we want to have some function that separates the positive from the negative, one way to do it is just to split the space, right? Into two halves, which makes the other 3 points negative because they are on the same side of the hyperplane. Maybe I understand what you're saying. It because of the geometry, but think about what I said. This this set is a shattered state. So if I put here a plus, is there a function in H that will give a plus here? Yes or no? Yeah, maybe. Yeah, there is one horizontal. Yes, because it's a shattered state, right? Yeah. And if I put here a minus, is there a function in H that will do exactly that? According to your hypothesis, then the answer is yes. Yes, because these 6 points are a shattered set. If I choose, I'm the adversary now, right? If I choose to put here a plus, then there's a function here that will do it, will give a plus here. And if I choose to put here a minus, there's a function here that will give a minus here. Okay?
So for any configuration of the data points, there should be one function that separates between the Yes, positive and negative. yes. So basically, by seeing these 3 points, I have no idea what is going to happen here, because the adversary can see what I choose. Think about it that way. The adversary can see whatever I choose here. If I choose a function here that does a minus, then the adversary can come in and do a plus here. Okay? Mm-hmm. So basically, if you think about it from an adversary point of view, I don't know anything about this, what is going on here, because my hypothesis set includes the possible answer of plus and minus here. And the adversary can choose to do the opposite to what I'm doing. So whatever that my learning would say here, the adversary can come and say the other thing. Okay? So essentially, the idea is that on a shuttered set, in some sense, on a shuttered set, you can't learn in some sense. Okay? That's the intuition. Let me explain it from a different angle. Okay? So what is the new thing about learning? The new thing about learning is the idea of generalization. Okay? Now, if I have here 2 points, okay? And this is another point, and this is another point. Okay? So let's call this 1, 2, 3, and 4. Now, I'm telling you, on the left, I'm telling you about the hypothesis set. I'm just recording what type of functions I have here. So this is one of the functions that I have here, which means number 1 is a plus, number 2 is a plus, number 3 is a plus, and number 4 is a plus. Okay? Yes. Now another function that I have here is yes, that's another function that I have here. Ethan, are you going to take all the combinations or the space of? No, not all the combination. That's the only 2 functions. Okay. Mm-hmm. Now, what do I know if I see? Maybe I'll have another function. And I'll have another function. Okay. Now say I've seen this function. Okay. What can I say about number 4? That is positive. Positive. So I know something about 4 if I see this function. If I see this function, what can I say about 3? Negative. What? Negative. No, if I see the first line. It's also, yeah, positive. No. If what I'm saying is that I see only these 2. Okay. Sorry. Oh. So my data point is only these 2 examples again. Sorry. Mm-hmm. So now I'm basically seeing
a plus and a plus. So if I'm thinking about 4, then 4 is necessarily a plus. Yeah, and the 3 is either plus or minus. Right, so I don't know. Yeah. You see, that's the point. That's the point of the more, if my hypothesis set give me more options on what is going to happen in what I haven't seen, then I don't know anything. Right. Okay, and that's what the shattering set is trying to capture, essentially. So essentially, if the training set gets bigger and bigger, then you will have more control over the testing set. Yeah, if the training set gets bigger and bigger, then but it doesn't matter. I mean, if we go back to the first example that I've given, and that's what they call the the no free lunch theorem, essentially. So in the first example, I said we have these 3 points here and 3 points here, but the overall set is shattered. So even if I get a lot of examples, I get all of these many examples from here, and no example from here, I don't know anything about this point. Because anything I'll choose about this point, the adversary, because this set is shattered, the adversary can choose a different value. You see? Mm-hmm. So the VC dimension is a way to capture the weakness, if you like, the weakness of the hypothesis set in being able to generalize under an adversary that is trying to prevent you from generalize. Okay? Does that make sense now? Yeah. Great. Very well. So yes, so this is what I wanted to describe today. Any questions about this? So I have one question. If we have data points drawn from n-dimensional space, is there a minimal set of hypotheses that guarantee that this set of points is shattered? I mean, let's say we have. Yeah, so you, yeah, of course, think about it. If you draw 3 points, it doesn't matter from where. How many functions do you have on 3 points? So say we're just doing plus and minus as the range. So you have 2 to the 3. 2 to the 3, yes. So you will need at least 2 to the 3 hypotheses in order to shatter it. Okay. So basically these are, if you start looking at proofs of the pack learning, you actually will see this type of thinking. Okay, so if we call say this set, if you call it C, then we will talk about H, and H is the hypothesis set. We will talk about HC, which is just looking any function in H such that any function on C, sorry, any function on C. Okay, any function on C, so it's from C to a plus and a minus, such that F is the projection
to C, okay? Any function of such that the original, you take a function, you take its projection, you take a function from H, you take its projection, and that's HC, okay? And in general, we would for a set C to be shattered, we want to have that this equals to the size of C, right? Then it's shattered, okay? And it's always going to be less than that. And if you take the logarithm, you get interesting relations between the two, okay? Yeah. Makes sense? Okay. Mm-hmm. Yeah. So basically, think about the VC dimension as a way to capture the ability of an adversary to confuse a learning algorithm. So I'm an adversary now, and I want, the way I think about my attack is so you can think about it as follows. So I'm an adversary. What do I do? First, I choose this set C of points, and I'm going to put probability mass only on these points. And I know the structure of your hypothesis set, which I'm attacking. So I'm going to choose a set that you can shatter, H can shatter, so it will be very hard for you to generalize. Okay? And I'm going to put all the probability mass, so I can put my probability mass only on C. So only C will have, positive support, positive probability mass. And then I'm really confusing you, because on C if you can shatter C, then if you see part of the points in C, then you don't know anything about the rest. Because I can now put here I can still wait and then choose my function that I want you to learn after I see which function you chose here, and I'm going to make you make a mistake here. That's the intuition basically of the VC dimension. Okay? Make sense? So you mean that if you take number of points that is bigger than what the hypothesis can shatter, then you can decipher the thing that you can understand. Yes, exactly. Yeah. Once you go over that, that's the VC dimension. Once you go over the VC dimension, then an adversary can not do that to me anymore. Mm-hmm. Because when I see if C is now bigger than the VC dimension, then it can't be shattered. So if the size of C is bigger than the VC dimension of H, then I know, and say this is C now, then I no longer can do that, because once I see several points here, I know something about the rest of the points, because not everything is possible, because I can't shatter it. So this type of attack by the adversary is no longer possible. Oh, this is nice. Yeah. Yeah. When you think about it that way, it becomes very clear what is happening here, and it's a really useful tooling practice then. Sounds like it's related to degree of freedom. Yes, it is. If you have too much degree of freedom, then when you see, it's very hard to generalize. That's why they call it biasing. Okay? Biasing means I don't have
too much degree of freedom. H should be limiting my degree of freedom. Yeah. Okay, so I have some expectation about the world. If I think everyone is religion, then when I see people, I'm probably going to deduce that there are Christians or Muslims or Jewish or or Buddhists. but maybe I've restricted my degree of freedom. Okay, I've put like glasses with certain type of, and then I can choose. That enables me actually to generalize in a weird way. If I have too much degree of freedoms, then the adversary can really confuses me, because when whatever I see, I can still legitimately pick something from H that means this or this or this. There's complete degree of freedom of what I say here. Okay. Yeah, very interesting. Yeah. Yeah. Okay. Great. So very good. So we'll continue next week. Okay. Thank you. Thank you. Thank you, Eitan. Bye-bye. Bye. Hi, Sam. היי, מה קורה? מה נשמע? טוב. יופי. הרעיון שניסיתי לתאר עם החיתוכים היה ברור, או שאולי אני אעבור עליו טיפה יותר? כתבתי תגובה לזה. רגע, אולי זה היה על ה... עכשיו כתבת? כי לא הספקתי להסתכל. כתבתי משהו על ה-ROI, אבל אני לא זוכר אם זה היה בדיוק אותו דבר. בואו נראה אם אני רואה את זה. איפה כתבת את זה? כי אני לא רואה. כתבתי באימייל. באימייל. תן לי למצוא את האימייל. סם. הנה. אתה מתכוון לנושא הזה של ה-ROI? לא, אני מתכוון לחיתוכים. אוקיי, אז אני לא חושב שבדיוק הבנתי את זה. כן, אז אולי אני אנסה להסביר את זה טיפה, בסדר? אוקיי, בסדר. אוקיי, אז תן לי לעשות sharing למסך. אוקיי. אז בוא נגיד... את החלק הזה הבנתי שיש סלייסס ואתה יכול להגדיר שילובים של חיבורים שלהם. זה הבנתי. מעולה. עכשיו, אני גם אומר שנגיד הסלייסס האלה באו ממז'ר אחד וזה ממז'ר אחר.
כן, אוקיי? אז עכשיו מה שאני אומר, אני על כל, נגיד אני בא ואני מתחיל לחבר סלייסים, בסדר? כן. בואו נסתכל על זה. זה, למשל הדבר הזה זה S1 לא S2 לא S3, נכון? כן, כן. אז זה S1 לא S2 ולא S3. כן. אז זה החיתוך של ה... כן, זה, נכון? כן. עכשיו, מה זה הדבר הזה? זה S1, S2 ולא אפשר. ולא S3, נכון? כן. עכשיו אני יכול להסתכל על הסכום שלהם, בסדר? אז אם זה A וזה B, אז אני יכול להסתכל על A איחוד B, A union B, נכון? כן. יופי. עכשיו זה גם כן סלייס והתנאי הלוגי שלו יותר פשוט, נכון? כן, שהוא S1 ולא S3. כן. עכשיו אני מסתכל עליו ואני יכול להפעיל עליו את U1 ואת U2, נכון? אז אני יכול לראות מה זה U1 של זה ומה זה U2 של זה. אוקיי, אז אני מבין שאפשר להגדיר... יחס סדר. אוקיי. נגדיר יחס סדר. משהו טופולוגי, נכון? כן, אז אני נגיד אם אני מסתכל על זה, אני משווה אותו ונגיד ככה, זה נגיד המצב, יחסית ל-A. כן? אוקיי. אז אני יכול להגיד עכשיו ש-A פלוס B הוא גדול מ-A. נכון? כן. אז בעצם אני יכול לעשות תהליך בוטם-אפ שמוצא לי איברים מקסימליים, שאין להם מישהו שגדול מהם. אוקיי, ומה המטרה של כל זה? אז זה יהיו הסלייסס שאני חושב שהם הכי טובים. אני לא מבין מה הקשר פה להגיד שזה סלייסס יותר טובים או משהו כזה. אני אומר שהם יותר טובים כי הם מעלים לי גם את המז'ר הראשון וגם את המז'ר השני, אחד בגדול שווה ואחד בגדול. כן, אבל זה שאתה לוקח יוניון של משהו, זה אומר שהשטח יותר גדול, וזה לא אומר משהו מבחינת היחוס של סלייס. זה כן, כי אני משתמש ב-UI'ים האלה. נגיד U1 זה concentration של error, ו-U2 זה concentration של error מאחד הסוגים. או U1 זה density, ו-U2 זה concentration של error. אז A ועוד B עלה גם ב-concentration של error, וגם ב-concentration של error מאחד הסוגים, או concentration של error ו-density. אני לא תפסתי את ההיגיון המתמטי הזה. אני מבין שהשטח יותר גדול. לא קשור לשטח. אתה מבין, אולי לא הסברתי את זה. אתה מבין שהסלייס הזה בא ממז'ר אחד
והסלייס הזה בא ממז'ר שני. כן, וכאילו, כשהמחוקקים אתה מעורר, אתה מתכוון שהם כוללים חפיפה של... זה לא גיאומטריה, זה רק נקודות מהדאטה סט. זה בסדר, נכון. הם כוללים נקודות מהדאטה, כאילו הם קולטים. כן, חפיפה זה נקודות מהדאטה סט שהם גם פה וגם פה. לא מסתכל בכלל על הגיאומטריה של הדאטה. אוקיי, אבל אני... המיו אחד, מה זה? זה תבחר מה שאתה רוצה. נגיד מעניין אותך גם loss function וגם מעניין אותך איזושהי מידה אחרת. למשל, מעניין אותך סוגים של הטעות. טעות מסוג ראשון או טעות מסוג שני, אם זה לייבלינג בינארי. אז אני יכול לספור על הקבוצה טעויות מסוג ראשון ומסוג שני, וגם concentration של error, נכון? אז אתה יכול לחשוב על U1 כ-concentration של error, ו-U2 זה טעות מסוג ראשון. אז... אני צריך לראות דוגמה, אוקיי. אפילו משהו פשוט. בסדר. בוא ננסה לעשות לנו דוגמה. כאילו, אני מבין שזה שאתה מוסיף, למשל, זה שאתה מוסיף נקודות, זה חייב, מספר הטעויות חייב לפחות לעלות, כאילו. אז זה פשוט כל כך. לא, כי אתה לא מסתכל על המספר, אלא על ה-percentage. כן, אבל אז בזה אני לא מסכים, כי עכשיו שאתה מאחד אותם, האזור החופף אתה לא עושה דאבל קאונט, פעם אחת. לא, אני לא עושה דאבל קאונט. בוא נעשה דוגמה. יש גם את שוב, אני לא יודע אם זה קשור, יש את הסמפל סטאפ כזה, של הממצאים, של לפעמים זה קורה. אוקיי. הנה, בוא נעשה רגע. בוא נגיד שיש לנו שני קבוצות, בסדר? Keep it simple. זה שני הקבוצות. עכשיו, בוא נגיד שהאדומים זה טעות, זה סתם טעות של המשין לרנינג. ונגיד שחור זה טעות של המשין לרנינג מסוג ראשון. זאת אומרת, עבור הלייבל של הפלוס. זה טעות של הלייבל של הפלוס. בסדר? אז בעצם יכולים להגיד ככה, U1, נכון? וזה U2. ועכשיו בוא נגיד שיש לנו גם נקודות רגילות, זה אותן ירוקות. זה נקודות שאין עליהן שום סוג של טעות.
בסדר? עכשיו, אז יש לנו U1, אז זה יש לנו כאן שלוש, יש לנו S1 ו-S2, שזה בסדר אם אני אקרא להם A, B ו-C, נכון? לקבוצות האלה, זה יהיה לנו יותר קל. אוקיי? כן, זה כאילו, יש לנו S1 ו-S2, וזה, אתה יודע, זה S1 לא S2, כן? זה S1 וגם S2, זה לא S1, S2, בסדר? כן, נכון. אוקיי. עכשיו, אז אני יודע לעשות את U1, בואו נראה, U1 על A, זה שווה 3 חלקי 4, נכון? האדומים חלקי, אוקיי. בסדר? U2 על A, זה שווה 2 חלקי 4, נכון? עכשיו, U1 על B, זה שווה 2 חלקי 3. U2 על B, U2, סליחה. 1 חלקי 3. 1 חלקי 3. עכשיו U1 על A ועוד B, זה 6 חלקי 8. ו-U2 על A ועוד B, לא, 5 חלקי 7. U2 על A ועוד B, זה שווה ל-3 חלקי 7, נכון? כן, אבל אידיאלית היית אומר שה-A ו-B זה S1 ו-B ו-C זה S2, ועכשיו אתה מתכוון... לא, כי A איחוד B זה הדבר היותר פשוט מבחינת הלוגיקה, נכון? A איחוד B מבחינת התיאור הלוגי הוא יותר פשוט מ-A ויותר פשוט מ-B. פשוט מאיזו בחינה? מבחינת הלוגיקה. רק S1? פחות... זה רק S1. כן. אוקיי. תמיד כשאני מחבר שניים הם נהיים יותר פשוטים. עכשיו תראה. אז 5 חלקי 7 יותר גדול מ-2 חלקי 3? רגע, שנייה. 3 חלקי 7 יותר גדול משליש? כן.
ו5 חלקי 7 יותר גדול מ2 חלקי 3? לא. לא. אז אסור לי להגיד ש-A פלוס B גדול מ... אני צריך שזה יהיה גדול בשני הכיוונים, באחד מהם מותר לי שווה. נכון, בדיוק בגלל... בסדר, זה יחס סדר חלקי. זאת אומרת, אם בשני הכיוונים זה גדול, זה יכול להיות שווה, אבל אם זה שווה או גדול ממש, אז בסדר, אז אני אגיד שזה גדול. אחרת אני לא אגיד, אתה מבין? זו ההגדרה של היחס סדר. אוקיי. למשל פה, 5 חלקי 7 גדול מ3 חלקי 4? לא. גמרנו, כבר אני לא יכול. אז אתה רואה, A ועוד B אני לא יכול לעלות. עכשיו יהיו מצבים שאני כן יוכל לעלות, זה בדיוק הרעיון. כי אם A ועוד B זה יותר מ-A, אז B יותר גדול מ-B. או A. תגיד עוד פעם. אם A פלוס B יותר גדול מ-A, זה אומר ש-B יותר גדול מ-A? לא בהכרח. אוקיי. אם A ועוד B גדול מ-A, אז זה טרנזיטיבי, הדבר הזה יוצא טרנזיטיבי. זה לדעתי גם אנטי-סימטרי. ממש חשוב שזה טרנזיטיבי, אבל זה לא שלם. זה יחס חלקי. עכשיו, מה שאני אומר זה מעניין, כי אם יש לך שם איברים מקסימליים, אז אתה עולה אליהם, והם נותנים לך איזה משהו, איזה מועמד יפה כזה, מבחינת כי יש לך טענה שזה גדול מהיתר. והתנאי הלוגי הכי פשוט. המטריקות האלה הן משהו שצריך להוכיח מתמטית, שזה אכן סדר כאילו מלא. איזה מטריקות מתמטיות? נגיד מיו 1 ומיו 2. מיו 1, כאילו, מה... אוקיי, אז הראיתי דוגמה שזה לא שלם כזה. אז מה זה אומר? ש-A, כאילו, אתה לא יכול להחליף את A ו-B בנפרד ב-A פלוס B? נכון, אני לא יכול להחליף זה לא קונסיסטנטי להחליף את A ו-B ב-A איחוד B. אוקיי, אז אתה מתכוון להשתמש בזה דרך לפלטר, כאילו להגיד שאנחנו יכולים להתעלם מהסלייסס האלה? פשוט ולאחד אותם? כן, לאחד אותם בדיוק. אני רוצה לקחת סלייסים שבאים ממקורות שונים, ואז לנסות לאחד אותם כזה, זה הקטע. אבל, אוקיי, בסדר, אז זה הבנתי, אבל זה אלגוריתם או זה, כאילו, אתה פשוט צריך לנסות את כל הדברים האלה? אני לא בטוח שצריך לנסות את כל הדברים. תראה, אז יש לזה, זה יכול להיות, צריך לבדוק איזה אלגוריתם יש מהסוג הזה על partial orders. אני לא חושב שצריך, אתה יודע, להמציא פה את הגלגל, אבל זה בעצם, יש לי פה partial order ואני רוצה למצוא את האיברים המקסימליים שלו, אתה יודע. מה זה איבר מקסימלי? איבר המקסימלי זה איבר שאין לו איבר שגדול ממנו, אוקיי? אז יכולים רגע לחפש ביחד שנייה.
אני צריך להיזכר ב-real analysis, למה זה היה מזמן, אבל... אז הם אומרים שזה, אין, אני חושב שזה מספר ה-vertices בפרט של אורדר, אוקיי? אז כאילו אם יש לנו, אחרי שעשינו את כל החיתוכים האלה, אז אם יש לנו 20 כאלה סלייסים, כן? הסלייסים האטומיים האלה, אז מדובר ב-400 פעולות. רגע, איתן, יש פה בעיה, כי זה סותר את המטרה שה-slices יהיו interpretable. עכשיו אנחנו מנסים לאחד דברים, הם לא, האיחוד לא דווקא interpretable. תגיד עוד פעם, כי לא שמעתי טוב. האיחוד של union או משהו של שתי slices שהם interpretable לא יעשה דווקא interpretable. לא, הוא כן. למה? כי כל הסלייסים שלנו הם מצורה נורא פשוטה. אם אתה תחשוב על זה קצת, אם כל הסלייסים שלנו הם מצורה של נגיד קטן, כל הבאונדריז האלה, אז אפשר בקלות לראות שהביטוי הבוליאני עדיין אינטרפרטבל. לא, אבל הביטוי הבוליאני פה זה הייחוד, לא החיתוך. כן, אבל אתה עושה פעולות בוליאניות, זה יוצא יותר פשוט. לא, אבל תיקח שני ריבועים שהם כאילו דוגמה הכי פשוטה. נכון, אז אם אני לוקח שני ריבועים ואני עושה איחוד שלהם, אז אני מקבל יותר thresholds, אבל זה עדיין קרי. לא, רגע, הנה יש לך x ו-y וזה ריבוע אחד וריבוע השני. ואתה לוקח את האיחוד. אז לאיחוד הזה זה האיחוד, לא ה... כן. לא זה. נכון, לא זה. אוקיי, נכון, אז זה לא interpretable, כי יש פה... זה כן. מה לא interpretable בו? מי אמר שזה לא interpretable? כי זה לא ריבוע. זה לא ריבוע, נכון, אתה צודק. המושג שלי של מה זה interpretable הוא הרבה יותר רחב. אני לא חושב שהדבר הזה, אני חושב שהדבר הזה הוא interpretable. בסדר, אבל זה סותר את מה איך שאנחנו מדברים. כן, נכון, אבל אולי זה שווה דיון כשלעצמו, מה זה interpretable. גם נכון, interpretable זה, מבחינתך זה יכול להיות זה עם זה, או זה עם זה. נכון, בדיוק, אני חושב שזה לא מעמסה מדי גדולה on the mind of the person. אוקיי. אבל זה נקודה לדיון.
זה גם הסיבה שניסית להשלים אותם כל הזמן. זה בדיוק הסיבה שניסית להשלים את זה לריבוע, גם את המצב הזה. כן. אבל לא, אני מבין את הנקודה הזאת. זה נכון, אני כאילו לא עומד על אני לא חושב באותה צורה מהבחינה הזאת, זה נכון. אבל אתה תמיד יכול לתקן את זה, נכון? אחרי שהגעת לאיבר מקסימלי, אתה יכול לקחת ריבוע שמכיל אותו. נכון? כן, אבל שוב, הבעיה, נגיד אם יש לך הרבה כאלה, עם שניים אולי אתה יכול להגיד שזה אינטרפלבל, אם יש לך איזה 10, אז כבר לא, אתה צריך, יכול להיות שזה ככה וככה וככה וככה, זה כבר לא נהיה ממש, כאילו, יכול להיות שאפשר reduce למשהו פשוט, אבל לא, בעיקרון לא. וואו. לא יודע. זה במיוחד, כאילו, אם אתה מוצא משהו כזה, אז יכול להיות שתקבל איזה איכות. וזה לא יהיה. טוב, זה יהיה מאוד מפתיע אם זה יצא איכות כזה. אני לא חושב. כן, אבל אם... לא, אני מבין מה אתה מנסה להגיד. אני פשוט חושב אם יש לך את המטריקה הנכונה, אז כל העניין זה שאתה יכול לאחד הרבה סלייסים. אוקיי, אני אחשוב על זה. אני מבין מה אתה אומר. זה מדאיג אותך, הנקודה הזו של הרידביליות בעצם. כן. אבל אני לא יודע מה לעשות עם זה. נראה לי שזו דרישה פשוט... אני תוהה אם זה יקרה לנו באמת ביחסי הסדר, שאתה מקבל ייחודים מאוד גדולים, זה נראה לי מוזר. זה אומר, אתה יודע, זה אומר שיש לך chains מאוד ארוכים שכל המידות מסכימים עליהם, נכון? נגיד יש לי שני מידות, אז הם מסכימים על chain מאוד ארוך. אז זה אומר שמשהו לא הגיוני במה שעשינו. האינפוט כאילו לא איכותי, באיזשהו מובן. אני צריך ללכת לפגישה, אז נמשיך לדבר אחר כך, בסדר? כן, בסדר. תודה. תודה רבה. תודה. יאללה. ביי. ביי ביי.